בעמוד 175 נמצא את השיר הכי פופולרי בעצם, אני חושב, ביהדות, לך דודי. כתב אותו רבי שלמה אלקבץ. במאה ה-16 התקבצה בצפת חבורת מקובלים סביב הארי הקדוש. אתם מכירים קצת את העיר העתיקה בצפת? הם היו עומדים עם הפנים אל השקיעה, מתחתם היה נחל עמוד והרי הגליל העליון, והוא חיבר שירים, והוא חיבר את השיר היפה הזה, שזה שיר שהפך למאוד פופולרי, אבל יש בו הרבה מאוד סודות קבליים, סודות מיסטיים, וזה בעצם שיר אהבה של הגבר הוא אותו קבוצת המתפללים, והאהובה היא אלוהים, היא הקדוש ברוך הוא, היא השכינה. וככה הם היו עומדים, אנחנו ממש יכולים לדמיין את זה, עם השקיעה ושרים לאהובתם, לשכינה, שיר אהבה, שיר של קבלת שבת. אז בואו נשיר אותו גם אנחנו.